תתיישר אבל, תתיישר. יאללה. לאן? לשמה. לשמה? ישר, תרד ישר. הנה, אחרי הקוליס. אני שם על אחד ועוזב. לא, לא. לא? שים בדיר. אני שם אחד ועוזב. אה, אוקיי. לא, לא טוב, לא על הכיסא. אם הוא בורח, אתן תיפגע. וואי, וואי, וואי. רענן. יניב, אתה רוצה סיבוב? למה? אני אבסוד, אחי, אני משאלת לי ככה. לאט פה בפיצה. כן. איך קראנו לזה? פיצה? שקשוקה. וואי, הוא עולה את זה. וואי. לא, אבל הוא עלה ברך יותר. יפה. זה ג'יפי. כן. שלא יתקעו, אתה יודע. אם הם הגיעו מאוחר. זה מעלו מפה. לא, אבל זה פחות, יותר רך. אין גז, תשאר בגז. מגמת גז. הברשלנות של סגן הילה בצלאלי בפריסת גשר התאורה בהר הרצל. הלילה זוהה משטרה חשוד נוסף, מפיק טקס הדלקת המשואות. בינתיים ממשיכה להזדהף חקירת המקרה. יועץ הבטיחות למקימי גשר התאורה של הנשיא יצחק צוקר, סובר לחקירתו שמעולם לא החזיק בתעודה שמעידה כי הוא מוכשר לייעץ בעניין. כעת נבדק לא ייפול, בוא נע. אחי, הוא היה מתגלגל שלנו מתחת הגלגל. מתחת הגלגל, גם לדעתי. רענן! רענן! הרגליים שלך היו מתחת הגלגל, אחי! לא מצחיק! כנסת ראובן ריבלין מעריך הבוקר כי טקס הדלקת המשואות יערך כמדי שנה בהר הרצל, אך במתכונת מעט מצומצמת מהרגיל. הוא דיבר בתוכניתנו בוקר טוב ישראלי עם אפי טריגר. לא תהיה שום הנחה לגבי הבטיחות. ואיפה הוא יורד? תן לו, תן לו, תקלוט מגמה ואז תראה. המופע כולו יצומצם. אבל זה לא תלול. חכה, תן לו, תן לו, קח מרחק שלא... וואו, מה לא תלול? איפה הוא? אני לא רואה אותו. הנה. אתה מצלם? וואו!